אני לא מתכוונת להפשיט את האישה הזאת. אין לך ברירה. סמדר, מירית, תכירו, אתם מסיירות יחד. אני יכולה בבקשה לראות את תעודת הזהות שלכם? תרשמי אותו. אתה יכול ללכת. גם טוב שיהיה. יש כאן שקית על הספסל לבד ואף אחד לא ראה אותה. טוב, בסדר, סליחה. אם היינו כולנו מתפוצצים עכשיו, הסליחה שלה לא הייתה עוזרת לי. מי אתה חושב שאתה בכלל? אבל מה שיותר ברור זה שאתן לא עושות את העבודה שלכן כמו שצריך. יש לכן מה להגיד לי על זה? את לא כועסת עליי, אז למה את לפעמים לא מוכנה לדבר איתי? כי את לא מעניינת אותי. כל אחד עושה מה שהוא אוהב בצבא.